אני הקשבתי לוויכוח, וזה כל הזמן הזכיר לי את מה שאמר פעם יריב באחד מדיוני המטכ"ל אחרי עלייתו של סאדאת, ששאלו אותו אם יכול להיות שסאדאת זה שלב ביניים והצבא יתפוס את השלטון. ויריב אמר, תראו, אין בצבא המצרי אף פיגורה כריזמטית שיכולה לתפוס את השלטון. אז מישהו שם בקריאת ביניים זה רק שזמי. כלומר, שזמי הרבה יותר פופולרי אצלנו מאשר בצבא המצרי. היום כשהקשבתי פה וכולם שזלי אמר ושזלי פה ושזלי שם, נזכרתי בעניין הזה. אני חושב שאנחנו מייחסים הרבה יותר מדי חשיבות למה ששזלי כותב, והוא כותב אחרי המלחמה. ואחרי ההדחה, ואחרי כל החשבונות עם אחמד ישמעיל עלי ועם סעדת, ואת כל זה צריך להביא בחשבון. זה לא אומר שהכל לא נכון, אבל תמיד צריך להתייחס את זה לא עם גרגיר של מלח, עם הר של מלח. זה דבר אחד. דבר שני, אני לא יודע מה החשיבות הגדולה אם התוכנית המצרית הייתה להתקדם 10, 15, 20, 25, 35 או 50 קילומטר מהתעלה. מטרת המלחמה המצרית הייתה לשבור את הקיפאון המדיני. ובשביל זה היה מספיק להתקדם גם 8 ו-10 קילומטרים. אני לא יודע אם 3 היו מספיקים, אבל מה שקרה, קרה. אני חושב שההחמצה שלא דיברו עליה פה, והיא נקודת המוצא, אני חושב, לפני ה-24 לאוקטובר כבר, ב-72, זה גירוש הרוסים. הגירוש היה הפתעה לכולם, לישראל, לארצות הברית, גם לרוסים. והדעה הכללית אז הייתה שאם המצרים לא היו מסוגלים לצאת למלחמה לפני, כשהרוסים היו שם, קל וחומר שהם לא יהיו מסוגלים לצאת למלחמה אחרי שהרוסים יצאו, והם חלשים היום יותר משהם היו קודם. וסעדת, על פי דבריו, וגם אותם צריך נכון לקחת, עם גרגיר או כמה גרגירים של מלח, מספר שהוא אחרי זה קודם כל הלך להירגע מהמתח אחרי שהרוסים כבר יצאו. היציאה לא הייתה שלמה, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. הוא הלך להתבודד בווילה באלכסנדריה, וקרא לצדק, ואמר לו, תכין את הצבא למלחמה ב-15 בנובמבר. וב-24 באוקטובר הוא בא לראות מה מצב ההכנות. ואז הוא שומע מהגנרלים שלו, שאף אחד לא אמר להם שצריך לצאת למלחמה ב-15 בנובמבר. וכעבור יומיים, כל מי שדיבר בדיון הרחב הוא נגד המלחמה, ואני חושב שהתיאור של סעדת הוא קצת פשטני, כנראה שהיו ויכוחים קודמים בינו לבין צדק, ולכן יש לנו כמה גרסאות על מה שהלך בישיבה הזאת, וכנראה שצדק רצה לגייס את המטכ"ל כדי להעמיד דעה אחידה מול סעדת, וסעדת פיצל אותם. אבל זאת הייתה, הגירוש של הרוסים הוא שהיה נקודת המוצא למלחמה, כי סעדת אמר לעצמו, אולי גם לאחרים, אם תהיה מלחמה והרוסים יהיו פה, יגידו שהם ניצחו או הפסידו אותה, בשבילנו. ואת המלחמה הזאת אנחנו צריכים לנצח. ואת זה לא אמן הבין, גם לא ה-CIA. עכשיו תראה, תראו, אנחנו שמענו פה דיון שלם על תוכנית מצרית למלחמה ביוזמה מצרית, כשהמקורות המצריים היחידים הם זיכרונות. זה לא שאלה ארכיונים. הבעיה שהזיכרונות האלה, שהן זיכרונות מאחרי המלחמה, שיודעים בדיעבד מה היה במלחמה, איך היא התחילה ואיך היא נגמרה, ומה היהודים חושבים על מה שהיה במלחמה, ומה היהודים רואים ככישלונות שלהם והמצרים יכולים לייחס כהצלחות שלהם, זה חומר שאני לא אגיד שאין לו ערך, אבל הערך שלו מוגבל. אנחנו לא יודעים מה המצרים באמת התכוונו. גם אמן לא ידע אז, ואנחנו גם לא יודעים היום.
ועד שלא יפתחו את הארכיונים המצריים, לא מסמכי שלל שהם out of context, אז אנחנו גם לא נדע את זה. ויכול להיות שאף פעם לא נדע את זה. עכשיו, אני קצת, שוב, הפופולריות של שזלי, ההשלמה שלה זה הפופולריות של מרואן. מרואן לא היה סוכן מטריע. כוחו היה בדברים אחרים, בחומרים אחרים שהוא המציא. נכון, היה לו מילת קוד להתראה. אבל הוא התרוצץ בכל העולם, הוא לא היה מי שיכול להתריע על מלחמה, והיו כאלה שהתריעו כמה ימים לפניו, וגם אליהם לא התייחסו. לא רוצה להיכנס לכינויים, שמות גם לא חשוב כרגע. עכשיו, צריך להביא בחשבון עוד דבר, סדאת לא היה, סדאת אני אומר, סליחה, מרואן לא היה איש צבא. הוא לא הבין תמיד מה הוא מעביר. ואני חושב שכאשר במאיר, בידיעה שצביקה מעביר, שהיא כמה אמרת, 6 עמודים, יש שורה אחת שמדברת על 10 קילומטר והעתירה, או 2 שורות, שלוש שורות, אז זה בטל ב-60. לא לזה אפשר היה לצפות שישימו לב. כל הטיעון שמתבסס על זה שהנה העברנו את הידיעה, הוא במקרה הזה לא מספיק. השאלה אם זה הגיע לרמטכ"ל בכלל, זה לא הגיע... אז זה לא משנה. זה לא משנה, כל... אברהם, זה לא משנה, חבל. אני יכול להסכים איתך. מה החליט הרמטכ"ל בקבוצה למחתר הזה? לא, יש לי שאלות קודמות. האם הנוסח שהוא עבר, אנחנו יודעים גם איך התנהלה הפגישה מהעדות של צביקה. הוא דיבר עם מרואן, דובי רשם, אחר כך הצפינו את זה, אחר כך פיינחו את זה, גם הייתה איזו תקלה נדמה לי, או בהצפנה או בפיינוח, אני כבר לא זוכר. שאלה המילים של מי אלה? מי אמר את 10 קילומטר? כי לעניין הזה יש עוד היבט שאולי אני אגיע אליו עוד כמה דקות בזה אסייג. אצל גולן זה מה שידעו בפופקר זה 8, 10 קילומטר, זה אפשרות אחר כך שהתבטח משהו. גם כתוב בהיסטוריה הרשמית של המלחמה. תראו, יש בדיוק עוד מקור שאף אחד פה לא התייחס אליו. ואני לא רואה שאני מחשיב אותו מי יודע מה, אבל יש לו יתרון אחד על כל הזיכרונות של הגנרלים. וזה ההיסטוריה הרשמית שחצה נדמה לי יוציא במאי 74, אנחנו קיבלנו אותה בוועדת הקטנה. מלחמת הרמדן. מה? מלחמת הרמדן, כן. אם חצה וכבר התרגם ערך הפיק במאי, זאת אומרת זה נכתב לא יאוחר מינואר 74. אין שום התייחסות לסיפור הזה בכלל, עברתי למקור פעמיים. רגע. אני אומר, יש לי חשיבות לסיבה אחת, אני לא אומר שזה הגרסה הנכונה חס וחלילה, אבל זה הדבר היחיד שנכתב לפני שוועדת אגרנט פרסמה את דוח הביניים, והמצרים הבינו מה אנחנו רואים ככישלונות שלנו, ויכלו לייחס אותם לעצמם. אז צריך גם להתייחס את זה. עכשיו, מדברים על המעברים, המעברים זה דבר מאוד כללי, אנחנו מדברים על המוצא המערבי או המזרחי. עכשיו, כאשר סעדת מדבר על המעברים, בכל הציטוטים מהיר שהבאת, הכל נעשה, או נאמר, בקונטקסט של הסדר ביניים. לא של מלחמה, ולא של הסדר כולל. אז אי אפשר להסתמך על זה כדי להראות מה סעדת חשב על תוכנית המלחמה. זה מה שהוא רצה להגיע במה שהוא ראה כהסדר ביניים, אבל דיין, שקדם עוד לסעדת בהעלאת הרעיון, אליי גם בנובמבר 70, לא בפברואר 71, ראה כהסדר חלקי, זה לא אותו דבר. הסדר חלקי זה אנחנו ניסוג, לאן שלא לא משנה כרגע, ואחר כך אלוהים גדול. הסדר ביניים, כפי שסעדת ראה אותו, היה הסדר של נסיגה בשלבים. אתם תתחייבו לסגת לגבול הבינלאומי, לא במכה אחת, אלא שלב אחרי חצי שנה, עוד שלב.
זה סיפור אחר לגמרי. אז כל הוויכוח הזה שמסתבך על דברי סדאת בהקשרים פוליטיים של הסדר חלקי ביניים או כולל, הוא לא רלוונטי לתוכנית המלחמה. עכשיו, גם סאדאת אמר לאמריקאים, וגם הרוסים אמרו לאמריקאים, בלי קשר לסאדאת, שהם מוכנים להוציא את הכוחות הרוסיים ממצרים בתמורה להסדר מדיני שיענה על הדרישות המצריות. אבל זה לא נגע למעברים. זה נגע להסדר כולל, לגבולות 67. ולא צריך היה בשביל זה לחכות לגנרל חמאד. זה נאמר ב-71, רשום, זה גם התפרסם. עכשיו, לטעמי כל העניין של ויכוח, כמו שאתם מציגים את זה, בין אמן והמוסד, אילו בין האיסוף להערכה, הוא גם קצת באופסייד. לא היו טעויות בהערכה, הייתה הכחשה של ההתראה. מה שהיה ערב המלחמה זה לא טעויות הערכה של אמן מחקר, אלא הכחשה של ההתראה. הידיעות המטריות היו ידיעות ריאליות, סוכנים, תצ"א, תצפיות, כל מה שאתם רוצים, כל סוכניות האיסוף. מול זה, מה אמן? כמה ידיעות שהמצרים שתלו ברשתות קשר להטייה. והקונספציה, הקונספציה זה הכחשת המידע המטריע. עכשיו תראו, שתי הנקודות האחרונות שאני רוצה שתכנס לזה. אני לא, בספר לא עסקתי במלחמה, אבל בוועדת הגרנט כן עסקתי בה, וכמה דברים שסימנתי לי אולי לעשות בהם. הערכות של אמן בשלב המוקדם של המלחמה, שבת אחרי הצהריים, לילה ראשון, שני, שלישי, לא הלכנו מעבר לזה, הן מנותקות מכל הקשר לשטח, וההתרשמות המאוד חזקה שלי הייתה שהן נשענות על תוכנית שאמן חשב שהיא התוכנית המצרית. זה הסיפור של ראשי הגשרים הדיוויזיונים, וזה הסיפור של ההמתנה לדיוויזיות השריון שהצלחו והתקדמו, וכל הדברים האלה לקוחים לא ממה שקורה בשטח, אלא ממה שהעיתון לאנשים שהם חושבים שהם חושבים. מה שאמן חשב שהמצרים רוצים לעשות. אבל לא זה מה שהם עשו. והדוגמה הטובה ביותר, בזמנו בוועדה, חברי הוועדה הטילו עליי לנסות למצוא מאיפה נולד השין בשש בערב. הרי הידיעה של מרואן הייתה לקראת אור אחרון או משהו מהסוג הזה. ביטוי עמום שאפשר היה לפרש אותו בכל מיני צורות. לפנות ערב, נכון. לפנות ערב, אתה צודק. גם זה מושג עמום. מאיפה זה צמח לשש? שש זה לא לפנות ערב, שש זה ערב. חיפשתי, חיפשתי, חיפשתי. המקום היחיד שמצאתי שין בשש בערב, זה בתוכנית שאתה הזכרת של פאוזי. כי עוד לא היו סורים בתמונה. ואני לא יודע אם שתיים זה לא היה פשרה עקומה בין השין האידיאלי מבחינתם של הסורים לשין האידיאלי מבחינת המצרים. כן, פסח. אגב, לפי הספר של בדרי ואלה שכתבו בהיסטוריה הרשמית, אחמד ישמעיל הוציא פקודה על שני הצבאות, גם המצרים וגם הסורים, בראשון באוקטובר, כותב שהמלחמה תיפתח בשישי לאוקטובר בשעה שתיים. כל הנסיעה שלו למצרים הייתה בעצם לשנות את השין הזה. לא, השין הזה, לעדכן את השין. לא, כבר נקבע, המצרים קבעו את השעה, וזה רק בשביל לסגור שהסורים לא מתנגדים. ואדון אשרף שבא אלינו, ברביעי או משהו כזה, לפגישה, לא ידע.
או שהוא לא ידע, או שהוא ידע ולא אמר, אחד מהשניים. זה בסדר, אבל מאיפה אנחנו תרגמנו את זה לשש? לא, זה... למה הוא אמר זאת? זה לא מה שמטריד אותי. אותי מטריד איך צבא שלם, שבארבע מקבל התראה על מלחמה, במקום להגיד, מעכשיו כל רגע יכולה לפרוץ מלחמה, מחליט שהשין יהיה בעוד 10 שעות, לא, סליחה, 14 שעות, ועד אז אפשר לשאול בשקט. זאת הייתה הבעיה. לא מופיע במקורות שום דבר על הערב. זה עניין פסיכולוגי. זה עניין פסיכולוגי. אני חושב שזה היה המחשבה במושגים של התוכניות, שחשבו שאין התוכניות. אבל אין לי הוכחה חותכת. סליחה בחצות הלילה, זה היה... לא. חצות הלילה היה בתרגילים לפני. לא, לא, היה תרגיל שבני פלד שיחק שם... לא, לא אצלנו, אצל המצרים, אבל המצרים לא אמרו שיתמשש.